ערב טוב ומבורך, אנחנו באמצע תרי עשר, היום נלמד בעזרת השם את ספר נחום, 3 פרקים שעוסקים בחורבן של נינווה. עכשיו, נחום האלקושי, מה זה אלקושי? אלקושי זה, יש אומרים שזה שם מקום או שזה שם אביו. לא כתוב, לא מפורש במקרא מתי הוא התנבא ומתי נאמרה נבואתו. כל נבואתו היא נבואת חורבן לנינווה. נינווה בירת אשור שכבר עסקנו בה אצל יונה, ולא כתוב מתי נאמרה נבואה זו, אבל יש לנו 2 תאריכים היסטוריים שיכולים לעזור לנו להבין את הרקע ומתי נאמרה. דבר ראשון, הוא מדבר על חורבן נינווה. נינווה נחרבה בשלהי תקופת יאשיהו, ממש כמה שנים ממש לפני שיאשיהו, אולי 2 משהו כזה, לפני שיאשיהו נהרג בקרב שלו בעצם עם פרעה נכו, שבעצם עלה ממצרים לעזור לאשור להילחם עם הבבלים, אוקיי? אז זה ודאי שהנבואה הזאת נאמרה לפני חורבן נינווה, כי הרי היא מנבאת על חורבן נינווה. תאריך שני שעוזר לנו ככה להציב את הגבול העליון הוא חורבן נועמון. נועמון היה עיר חשובה במצרים, והמלך אשורבנפיל, שהיה נכדו של סנחריב, כבש אותה והחריב אותה באחד המסעות הכיבוש של האשורים. זה כמובן הרבה לפני זה בעצם כשהאשור הייתה בשיא תוקפה, בשיא חוזקה, כי הרי אחר כך בעצם מצרים כרתו ברית עם אשור. והדבר הזה קרה ממש באמצע תקופת מלכותו של מנשה. משהו כזה, אולי שנות 20 למנשה, בערך באמצע. אז ככה שאנחנו יכולים להעמיד שנחום עומד אחרי חורבן נועמון, ופה בעצם מוזכר בספר, מוזכר בתוך הנבואות, נחום מזכיר את חורבן נועמון, ואומר, מה, את יותר טובה מנועמון? כמו שהיא נחרבה בידייך, כך גם את, נינווה, תחרבי. אז זאת אומרת שאנחנו יכולים לדעת שהוא פעל, שהנבואה הזאת בעצם נאמרה, בין אמצע, כן? החל מאמצע, אנחנו יכולים לקיים את זה בין אמצע תקופת מלכותו של מנשה, עד סוף תקופתו בערך של יאשיהו, באמצע. סביר יותר להניח שזה היה עדיין בתקופת מלכות מנשה. למה? כי קצת נראה פה שאנחנו יודעים, בוא נגיד שבתקופה של מנשה עבדו הרבה עבודה זרה, ומנשה היה מאוד נאמן. בדברי הימים כתוב שבסוף הוא באמת מרד באשור ואז הגלו אותו, אבל באופן עקרוני הוא היה משועבד למלכי אשור, וכנראה שזה גם מתבטא בעבודת האלילים שלו. כן? כלומר, עבודת השם הייתה ממש בזויה וככה פחות פופולרית, גם במקדש עצמו, העמידו פסלים וכל מיני דברים. והחורבן של אשור, כשהנביא מתאר פה את החורבן של אשור, החורבן של נינווה בעצם, שהיא עיר הבירה של אשור, אז הוא אומר שאחרי שזה יבוא, אז יהודה, כן, ממלכת יהודה תוכל בעצם לחגוג ולעלות לבית המקדש. כך נאמר פה בפרק ב' פסוק א', הנה על ההרים רגלי מבשר משמיע שלום, חגי יהודה חגייך, שלמי נדרייך. אז ככה שמסתבר שאנחנו עומדים בעצם בתקופה של מנשה. עכשיו, כמובן שעדיין מנשה הוא בעצם הבן של חזקיהו, סבא של יאשיהו, ובימי חזקיהו היה את הישועה הפלאית מידי סנחריב, שהוא בעצם סבא של אשורבנפיל שהוא כבש את נועמון. אני לא מכיר את כל מלכי אשור, אבל אחרי זמנו בעצם נחרבה נינווה בידי הכובשים הבבליים. עכשיו, מה שמיוחד בנחום, נחום לא עוסק ממש בכלל, אפשר לומר, זה כמו אחד מנבואות על הגויים, כן? אין פה תוכחה על עם ישראל, אין פה נבואות פורענות, אין פה ביקורת חברתית, גם אין פה ביקורת דתית על עם ישראל. כל הספר בעצם עוסק בחורבן של נינווה, על כל מה שהיא עשתה לעם ישראל, ועל כל מה שהיא עשתה גם לכל הגויים. כן? אנחנו יודעים שאשור הייתה במובן מסוים האימפריה הגדולה הראשונה בעולם העתיק.
כן, מצרים היא תמיד היא מעולם לא הגיעה לדרגת אימפריה כמו האימפריה האשורית. לא, היה לה כאילו מדינות וסליות שהן משועבדות אליה, העלו מיסים, אבל לא כמו האימפריה האשורית, הייתה אימפריה מאוד מאוד גדולה, השתלטה על שטח עצום, ושיעבדה מאוד את העמים שבאו תחתיה, והיא הייתה מאוד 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 אכזרית, ממש, התיאורים כאילו, אני חושב שאולי עד האימפריה הרומית לא היה כזה אימפריה אכזרית, ממש, אכזריות נוראה, תיאורים של קציצת איברים והגליית ערים שלמות בצורות מבישות, מאוד מאוד, וגם אנחנו נראה את זה בנבואות. טוב, אז זה ככה קצת רקע לספר של נחום. בואו נראה. מסע ננבה ספר חזון נחום האלקושי. אל קנו, אז בעצם הנביא פותח פה בעצם באיזשהו כזה מזמור אפשר לומר, מזמור של תהילה להשם, שהשם נוקם באויביו. אל קנו ונוקם אדוני, נוקם אדוני ובעל חמה, נוקם אדוני לצריו ונותר הוא לאויביו, כן? שומר טינה לאויביו ונפרע מהם. אדוני ערך אפיים וגדול כוח, ונקה לא ינקה. אדוני בסופה ובשערה דרכו, וענן אבק רגליו. כן, אז מצד אחד השם הוא ערך אפיים ורב כוח, אבל גם נקה לא ינקה, כלומר שהוא נפרע מאויביו. ועכשיו עובר בעצם לתיאור של ההתגלות של השם, השם מתגלה בסופה ובשערה, וענן אבק רגליו, כלומר העננים, כן, העננים השממיים, שהם תמיד איזה כאילו ביטוי להתגלות, הם כאילו נובעים מתוך אבק רגליו, שמתרומם כשהוא כאילו דורך על האדמה. גוער בים ויבשהו, וכל הנערות החריב, אומלל בשן וחרמל, ופרח לבנון אומלל. כלומר שההתגלות של השם, כשהיא מגיעה, כשהשם מתגלה בארץ, אז כל הטבע נרעד ומשנה פניו, וגם במובן מסוים מתייבש, כן? זה לא חייב להיות ביטוי, פה זה אולי ביטוי ככה לפורענות, אבל זה לא בהכרח ביטוי לפורענות, זה פשוט כולם כמלים בפני ההופעה האלוקית. כן, כי זה לא בעצם, הרי הפורענות לא מגיעה על ארץ ישראל, אומלל בשן וחרמל ופרח לבנון, אז פרח לבנון אולי, אבל בשן וחרמל הם חבלי ארץ בארץ ישראל. הרים רעשו ממנו, והגבעות התמוגגו, התמוגגו זה לשון של נמס, כן. ותישא הארץ מפניו, ותבל וכל יושבי בה. ותישא הארץ מפניו זה לכאורה שהארץ נרעדת מפניו, לא ברור קצת מה זה לשון ותישא. אז יש כאלה שרצו לומר שצריך לקרוא ותישא הארץ מפניו, שהארץ נחרבת. כן, ושהיה יוקת שער, או שואה, לשון של חורבן. לפני זעמו מי יעמוד, ומי יקום בחרון אפו. חמתון נתחח האש, והצורים ניצו ממנו. גם הצורים, האבנים החזקות, גם הן מתפוררות מהופעה של השם. אבל לעומת זאת, לעומת כל ההתגלות והפורענות שהקדוש ברוך הוא מביא כשהוא מתגלה, מביא על אויביו, לעומת זאת, טוב אדוני למעוז ביום צרה, ויודע חוסבו. כלומר, השם הוא טוב ומעוז ביום צרה, למי? כן? צריך לקרוא, בוא נגיד, את חוסבו, שבסוף הפסוק, גם על ההתחלה. כלומר, טוב השם למעוז, השם הוא טוב והוא מעוז ביום צרה, ויודע, כן, לחוסבו, וגם יודע את חוסבו. כלומר, מתנהג יש לו קשר עם מי שחוסבו. ובשטף עובר קלה יעשה מקומה, ואויביו ירדף חושך. אז פה בעצם עוברים לדבר על ננבה, נכון? ובשטף עובר קלה יעשה מקומה, את מקומה של מי? של ננבה. ואויביו ירדף חושך. את האויבים שלו השם ירדוף עד שהוא בעצם יביא עליהם חושך. מה תחשבון אל אדוני? קלה הוא עושה, לא תקום פעמיים צרה. פה הוא פונה בעצם לממלכת יהודה, אנשים של ממלכת יהודה, לעם ישראל בעצם, ואומר, בא לעודד אותם, מה תחשבון אל השם? אל דאגה, קלה הוא עושה, הוא מגיע להחריב את האויבים, לא תקום פעמיים צרה, כלומר, לא יהיה פעמיים את הצרה. למה? על מה זה בעצם מוסב? לכאורה זה מזכיר את מה שהיה בימי סנחריב, כלומר בימי סנחריב היה צרה, שבאמת היה צרה גדולה, ובאמת הרבה ערים ביהודה, בממלכת יהודה נחרבו, אבל בסופו של דבר היה הצלה, אבל עדיין זה היה צרה. זאת אומרת, לא יהיה פעם שנייה
כזאת צרה, כי לפני שיבוא הצרה זה שהם יחריב את נינווה, או אפשרות שנייה, לא תקום פעמיים צרה, שבעצם הפורענות תהיה מאוד מהירה על נינווה. זה לא משהו שיצטרך פעמיים, כאילו שני פורענויות בשביל לחלות אותם. אבל אני חושב שהפירוש הראשון עדיף פה. כי עד סירים סבוכים וכסבעם סבועים, וכלו כקש יבש מלא. עד זה פה במובן של כמו. כי כמו סירים סבוכים, כלומר אתם רואים את אשור, את נינווה שהיא מאוד חזקה, לא, הם כמו סירים סבוכים, הם כמו קש. וכסבעם סבועים, הם חושבים, הם שותים יין וזה מגדיל את גבורתם, כן, הם ככה מלאי נוזלים. כן, אז כאילו לא תשלוט בהם האש, לא, אף על פי כן הם יעוקלו בעצם באש כמו קש יבש. ממך יצא חושב על אדוני רעה, יועץ בליעל, כן, זה הוא פונה בעצם לנינווה, הוא אומר ממך יצא חושב על השם רעה, מי זה? זה סנחריב, יועץ בליעל. כה אמר אדוני, אם שלמים וכן רבים, וכן נגוזו ועבר, והניתך לא אענך עוד. כלומר, פה השם בעצם פונה ליהודה, לעם ישראל בעצם, ואומר, אם שלמים, אם אתם רואים שהצבאות של אשור הם ככה שלמים ורבים, כמו כן, כמו שאתם רואים שהם שלמים ורבים, וכן נגוזו ועבר, ככה הם יקרתו ויעברו. והניתך, אני שהניתי אותך בעבר בעצם בידי אשור, כי אשור הוא שבט אפו של השם להיפרע מעם ישראל, וגם כמובן עומד פה ברקע חורבן ממלכת ישראל בידי אשור. והניתך לא אענך עוד. ואתה אשבור מותהו מעלייך ומוסרותייך הנטה. כן, עם ישראל יצאו לחירות. צריך לזכור שבתקופה הזאת ממש ממלכת יהודה משועבדת, עם מדינה וסלית של האשורים. וציווה עליך אדוני, לא יזרע משמך עוד, מבית אלוהיך אחרית פסל ומסכה, אשים קבריך כי קלותה. פה השם פונה, כן, הנביא פונה בעצם לנינווה ואומר, השם ציווה עליך שמה? לא יזרע משמך עוד. זה ביטוי מעניין. אז הפרשנים מסבירים פה שכיוון שכולם היו בעצם המדינות שחסו תחת אשור, היו צריכים בעצם לשלם מיסים לאשור, ואיך הם היו משלמים מיסים? בצורה של תבואה. אז נוצר כזה מצב שהיו חלקות אדמה שלמות שנזרעו מראש בשביל לשלם את המיסים לאשורים. אז מישהו היה ככה הולך שדה, של מי השדה הזאת? זה שדה של מלך אשור שזרעו בשביל המיסים. אז הוא אומר, אשור תיפול, תרד מהמדרגה הזאת של האימפריה של המשעבדת, כן, היא כמובן תוחרב לגמרי, ולא יזרע משמך עוד. ויתרה מזאת, גם מה שאת חושבת, אשור חושבת שמה שמחזיק אותה זה אלילים שלה, לא, מבית אלוהיך אחרית פסל ומסכה, אשים קבריך, כלומר, בית אלוהיך הוא בסופו של דבר יהפוך לקבריך, כי קלותה, כי בעצם הפכת לקל, בגלל כל מעשים שלך. הנה על הערים רגלי מבשר משמיע שלום, חג יהודה חגייך שלמי נדרייך, כי לא יוסיף עוד לעבור בך בליעל, כולו נחרט. כן, ממש יש פה קצת לשון כזה של ישעיהו, של סוף ישעיהו. מבשר שמשמיע ישועה, והישועה היא כמובן חורבן של נינווה, ובעקבות כך, אז חג יהודה חגייך, תוכלי לחגוג באמת את חגייך, או שנגיד שזה ממש ככה בימי מנשה, שלא היה אפשר לחגוג את חגיה, וזה מוצג פה בעצם כהשפעה אשורית, או שבעצם יש פה חגיגה אמיתית, כן? החגים מקבלים כמובן נופך נוסף, בעקבות הישועה מאשור. שלמי נדרייך, מה הכוונה? בעצם אנשים נדרו בעת צרה, כן? יהודים נודרים בעת צרה, להביא קורבנות להשם, אז עכשיו, אחרי שיבוא הישועה, הם יוכלו לשלם את הנדרים. למה? כי לא יוסיף עוד לעבור בך בליעל, כי כולו נחרט, זה בעצם נלווה. עכשיו, לעומת הישועה הזאת שמגיעה ליהודה, מה קורה עכשיו בנינווה? פה עכשיו מגיע תיאור של הפורענות שמגיעה על נינווה, על אשור. עלה מפיץ על פנייך, נצור מצורה, צפה דרך, חזק מותניים, אמץ כוח מאוד. מפיץ זה בעצם מי שמגיע לשבור, מי שמגיע להחריב. אז הוא עלה על אשור, נצור מצורה, כלומר הוא פונה עכשיו, הנביא פונה לחילות של אשור, של נינווה, ואומר, תשמרו את העיר המצורה. מה זה מצורה? מצורה זה או העיר שנתונה במצור של האויבים, או שהכוונה היא כמו עיר מצודה, כלומר עיר בצורה. צפה דרך, כאילו תעמדי, כן?
קורא לחיילים בעצם לעמוד ולהסתכל על הדרך, כי תכף מגיע האויב. חזק מותניים, אמץ כוח מאוד, תתגברו בגלל שהפורענות עכשיו מגיעה. וכל זאת למה? כי שב אדוני את גאון יעקב כגאון ישראל, כי וקקום בוקקים וזמוריהם שיחתו. השם עכשיו שב, הוא מחזיר את גאון יעקב כגאון ישראל. כן, יש פה כזה, גאון יעקב זה, נראה פה שזה כזה הביטוי, השם של יעקב. לא יודע, כן, כאילו קצת יעקב מלשון עקב, כן, קצת פתלתל, קצת קשה, גאון ישראל, כאילו גאון ישראל הוא מעל גאון יעקב, זו בחינה כזאת. כבקקום בוקקים, בקקום זה מלשון הרקה, כלומר שבזזו אותם, האשור בזזו את ישראל, וזמוריהם שיחתו. ופה הוא עובר לתאר את ההכנות של הקרב שקורה, הכנות לקרב שקורה בתוך נינווה. מגן גיבורהו מאדם, אנשי חיל מתולעים באש פלדות, באש פלדות הרכב, ביום הכינו, והברושים הורעלו. כלומר, המגנים שלהם היו עשויים מנחושת, והם היו מבריקים אותם לקראת המלחמה, זה היה נראה כזה אדום. וגם האנשי צבא היו הולכים לבוש אדום. למה הם היו הולכים לבוש אדום? כנראה בשביל להפחיד את האויב. באש פלדות הרכב ביום הכינו. כלומר, קצת התלבטו בפירוש הזה, אבל לכאורה נאמר פה גם שהרכב, כן, המרכבות שהם היו הולכים בהם, היה גם הוא עשוי מנחושת, ואז הוא היה נראה כמו אש. אש פלדות, פלדות זה כנראה, זה לא פלדה, זה מילה חדשה, זה כנראה היפוך אותיות של לפיד. כן? ביום הכינו והברושים הורעלו. ברושים זה אולי כוונה החניתות. החניתות הורעלו, כלומר שמו רעל על קצוותיהם, ככה בשביל שזה יהרוג גם את האויב. בחוצות יתוללו הרכב, ישתקשקון ברחובות, מראיהם כלפידים, כברקים ירוצצו. אז או שמתואר פה הכנות ככה נרגשות לקרב, כי הם בטוחים בכוחותם, או שמתואר פה הפוך, שהם רצים לכל עבר בגלל הפחד שאחז בהם. כן, השתקשקון זה מלשון שוקק, כלומר הם עושים הרבה רעש, מראיהם כלפידים, כברקים ירוצצו. לי זה הזכיר ישר כברקים ירוצצו, רצו ושוב כמראה הבזק, כמו הברקים, ככה שם במרכבה של יחזקאל, גם שם מדברים על מרכבה, כן. יזכור אדיריו, באותו יום שיגיע הפורענות, אז מלך אשור יזכור ובעצם יפקוד את אדיריו, ייכשלו בהליכתם, ימהרו חומתה והוכן השוחך. כלומר, הוא יקרא בעצם לשרי הצבא, לחיילים החזקים, אבל הם ייכשלו בהליכתם, והם ימהרו לחומה בשביל להכין השוחך. מה זה שוחך? זה משהו שהם שמים מעליהם בשביל שלא ייפול עליהם החיצים ואבני הקלע. ומה קרה? עכשיו מתואר החורבן בפועל. שערי הנערות נפתחו וההיכל נמוג. בשביל להבין את זה צריך להבין קצת את נינווה. נינווה הייתה עיר שישבה על גדות החידקל, ויצא בעצם נהר נוסף, או מתוך החידקל או מתוך נהרות אחרים ככה בסביבה, שבעצם חצה את העיר, וכל מסביבות העיר היה בעצם חומה מאוד גדולה, ומחוץ לחומה היה תעלה של מים. אוקיי? וככה בעצם יש את הגנים של נינווה. עד היום מצאו את החומות האלה, חומות מאוד גדולות, עיר מאוד גדולה שבעצם בנה סנחריב בעיקר, הוא בעצם שכלל אותה, וואי, אני לא יכול עם הצעקות האלה. קצת שקט, רבנו. כן, סליחה. אז כן, אז הם היו ככה מוקפים בעצם בתעלה, וגם בתוך העיר היו מלא תעלות שהזינו את הגינות, והם מאוד שמחו ככה על המבנה המאוד מפואר של התעלות. ומה קרה בעצם? האויב הגיע לעיר ופתח את הסכרים של התעלות, שבעצם, איך זה נקרא? הם דאגו למינון של המים, שלא יציפו, לביסות, בדיוק, לביסות של המים. אז שערי הנערות נפתחו ואז ההיכל נמוג. מה הכוונה? אז הארמון נפל, היה הצפה בעצם. והוצב גולתה הועלתה, ואמהותיה מנהגות ככל יונים מתופפות על לבביהן. הוצב, כנראה הכוונה למלכה,
כן, זה פסוק קצת קשה, המילה הזאת קצת קשה, מה זה והוצב? אבל, כן, אנחנו לומדים את זה גם מההמשך, שאמותיה מנהגות, כלומר, הוצב הלכה בגולה, הוא עלתה לגלות, נלקחה לגלות, ואמותיה מנהגות הן מלהגות, משמיעות קול, כקול יונים מתופפות על לבביהם, זה בעצם ביטוי לאבל. וננבה כבריכת מים, מימי היא, והם אנסים, עמדו עמודו, ואין מפנה. הוא אומר, על אף שננבה היא ככה כמו בריכת מים בתוך אי, והיא כאילו מוגנת, כן? כי מסביבה יש תעלות של מים שככה קשה לכבוש אותה, אף על פי כן הם נסים בעצם מהאויב של מגיע, והאויב שמגיע אומר להם, עמדו עמודו, תעמדו, ואין מפנה, אף אחד לא מסתכל אחורה, וגם כמובן לא פונה בעצם לכיוון האויב להילחם בהם, פשוט כולם בורחים. ועכשיו הוא עובר לתאר את הביזה שקורה בעיר אחרי שכובשים אותה. בוזו כסף, בוזו זהב, ואין קץ אל התכונה, כבוד מכל כלי חמדה. כלומר, תבזזו את המתכות העיקרות, ואין קץ אל התכונה. תכונה שהסבירו פה שהכוונה היא בעצם למדידה. כלומר שאין קץ לכמות ששוקלים, כן? כל הכסף הזהב הוא הרבה, בעצם כי ננבה את העיר מאוד מאוד עשירה, היא הייתה הבירה של האימפריה. יש כאלה שהסבירו תכונה במובן של עושר. כבוד, זה גם פה במובן של עושר, כבוד מכל כלי חמדה. כלומר, יש פה כל כך הרבה עושר מכל כלי חמדה שיש בה. בוקה ומבוקה ומבולקה. ולב נמס ופיק ברכיים וחלחלה בכל מותניים ופני חולם קיבצו פרור. כן? אז מתואר פה המצב הכאוטי שיש בעיר. בוקה ומבוקה זה לשון של הרקה, מבולקה זה כנראה לשון של חורבן. ולב נמס הוא פיק ברכיים שאוחז בעצם בכל היושבים של ננבי, שבעצם יוצאים בורחים, וחלחלה בכל מותניים, ופני חולם קיבצו פרור. הכוונה היא שמרוב שאין להם מה לאכול בגלל החורבן, אז הם ככה מלקטים מתוך הקדרות, מתוך ככה מה שנשאר בתוך הקדרות. ועכשיו עובר הנביא בעצם לסוג של קינה על הנפילה הגדולה של ננבה של אשור. איה מעון אריות ומראהו לכפירים, אשר הלך אריה לביא שם, גור אריה ואין מחריד. כלומר, ננבה מתוארת פה כמו אריות, ואני חושב שגם בהיסטוריה של, כאילו, בתפיסה העצמית של האשורים, הם הסתכלו על עצמם כמו אריות. עד היום יש ציורים, כן, בחומות של ננבה, שמצאו, יש עדיין חומות של ננבה, יש שם תבליטים כאלה, שלום רבנו מוש, יש שם תבליטים כאלה של אריות, שככה שמרו על החומות, והם באמת ראו בעצמם סוג של אריות. זה היה הסמל של הממלכה. אז איה מעון אריות ומראהו לכפירים, אותו מקום שהיה מעון אריות ומקום מראה לכפירים, אשר הלך אריה, ובעצם שהאריה והלוי שם, והאריה, הלוויה בעצם, וגור אריה, כולם הסתובבו שם ואין מחריד, עכשיו היא כולה נחרבה. אריה טורף בדי גורותיו ומחנק ללבעותיו, וימלא טרף חוריו ומנועותיו טרפה. כלומר, האריה טורף בשביל להביא אוכל לגורים שלו, וחונק את הטרף בשביל להביא ללוויות שלו, והוא ממלא את החורים, כלומר את איפה שהוא שוכן, בטרף בעצם בשביל משפחתו, וזה בעצם סוג של משל על ננבה, שבעצם לשם הביאו את כל מה שהם חמסו ולקחו מכל האומות שמשתעבדו בהם. ועכשיו, כן, זה אולי גם קצת מסביר, זה סוג של נימוק, מהווה סוג של נימוק גם למצב של החורבן שהגיע אליה. הנני אלייך נום אדוני צבאות, והעברתי ועשן רכבה, וכפירייך תאכל חרב, והכרתי מארץ תרפך, ולא יישמע עוד כל מלאכיך. כן? אז בעצם תואר פה החורבן שתוחז בכל ההנהגה, גם ההנהגה האשורית, ובכל החילות שלה, והכרתי מארץ תרפך, כלומר לא יישמע עוד המצב הזה שהיא טורפת את כל העולם. וזה באמת היה מצב, הם פשוט טרפו אומות שלמות. ועכשיו הנביא עובר גם לעוד סוג של קינה, שבעצם מבליטה את היחס של אשור לאומות השונות שלה, וזה גם מהווה סוג של נימוק והסבר לפורענות שמגיעה עליה. הוי עיר דמים, כולה כחש פרק מלאה, לא ימיש טרף. כן, עיר דמים
שמלאה כחש ופרק. מה זה פרק? פרק זה גזל, כמו הוא פורק ואין מציל. לא ימיש טרף, כלומר היא תמיד מלאה בטרף. כל שוט, כן? ועכשיו מה קורה? כל שוט וכל רעש אופן וסוס דוהר ומרכבה מרקדה. הוא מתאר את הקולות ששומעים עכשיו, כן? הנביא רואה את זה בנבואה, את הקולות של הפורענות ששומעים בתוך נינווה. פרש מעלה, כן? פרש בעצם, כשהוא נלחם, אז הוא מעלה את הסוס על הרגליים האחוריות בעצם בשביל להתגבר על האויב. פרש מעלה ולהב חרב וברק חנית ורוב חלל וכובד פגר ואין קץ אל הגבייה וחשלו בגבייתם. כן? מתואר פה ממש מלחמה ואין קץ אל הגבייה, כאילו אין סוף להרוגים של נינווה. וזאת למה? מרוב זנוני זונה טובת חן בעלת כשפים המוכרת גויים בזנוניה ומשפחות בכשפיה. אז קשה לדעת אם פה מדובר ממש במטאפורה של הכשפים, אבל היא מתוארת כזונה, כן? למה היא מתוארת כזונה? בגלל שהייתה מאוד בוגדנית, קרתה ברית עם אומה אחת, ואז ברגע שלא בא לה היא הגיעה וכבשה אותה והגלתה אותה ממקומה. מה זה בעלת כשפים? אולי זה גם מתאר את הבוגדנות של בעלי הכשפים. לא יודע להסביר באמת את הקשר בין הזנות לכשפים. יש קצת, אנחנו רואים שהם, לא יודע, אולי בעלי הכשפים היו עוסקים בזנות. ובעקבות, כן, וכמידה כנגד מידה, כנגד הבוגדנות שלה, וזה שבעצם היא מכרה גויים בזנוניה. אז הנני אלייך נאום אדוני צבאות וגיליתי שולייך על פנייך והראיתי גויים מערך וממלכות קלונך. כלומר השם ככה יגלה את כל קלונה לכולם, לכל הממלכות שבהם היא בעצם השתעבדה. והשלחתי עלייך שיקוצים וניבלתיך ושמתיך כרועי, כן? השם ינבל אותה, יהפוך אותה לשפלה, ושמתיך כרועי, השם ישים אותה כרועי, כלומר לרעבה, כחלון רעבה לכולם, לראות מה קורה לאומה הזאת. והיה כל רועייך ידוד ממך ואמר שדדה נינווה מי ינוד לה, מאין אבקש מנחמים לך. כן, כל אחד שיראה אותה יגיד נשברה ככה ואין אפילו מי שיכול לנחם אותה. למה? כי אף אחד לא מצטער בחורבנה, כי כולם שמחים, כולם מבסוטים מזה שהיא נפלה. ופה פונה הנביא לנינווה ואומר התתבי מינו עמון היושבה ביעורים מים סביב לה אשר חיל ים מים חומתה. נו עמון היה לה תנאים אפשר לומר פיזיים דומים לנינווה. גם היא ישבה ככה בתוך תעלות, הייתה מבוצרת, היה לה תעלות מסביב כמו נינווה. וגם היא ככה שמחה, בטחה בים, בטחה בתעלות האלה שיגנו עליה. כוש עצמה ומצרים ואין קצה, פוט ולובים היו בעזרתך. זה פסוק שמופנה לנועמון. כלומר שהעוצמה של כוש ושל מצרים שאין לו סוף, כן, שהוא ממלכות חזקות, הם הגיעו לעזור לה, ויחד איתם הגיעו גם פוט ולובים. זה אומות שונות מצפון אפריקה, הגיעו לעזור בעצם לנועמון. כמובן נועמון הייתה חלק ממצרים, ואף על פי כן גם היא לגולה הלכה ושבי, גם עולליה ירוצ'ו בראש כל חוצות, ועל נכבדיה ידעו גורל, וכל גדוליה רודקו וזיקים. כל זה, מי עשה את כל זה? אשור, כן? הם כבשו את נועמון והחריבו אותה, הוליכו אותה בשבי, הרגו את הילדים, כן? העיפו את ההנהגה, ולכן הוא אומר, את לא תהיה יותר טובה מהם. כלומר, מה שעשית יבוא עלייך בחזרה. גם את תשכרי, תהי נעלמה. מה זה נעלמה? נעלמה זה כמו מאולפת או מלשון העלמות. כלומר, שצריכה להסתתר. גם את תבקשי מעוז מאויב. כן, מקום להתחבא בו מפני האויב. כל מבצרייך תאנים עם ביקורים, אם ינועו ונפלו על פי אוכל. כלומר, כל הדברים שאת בוטחת בהם, המבצרים שלך, הם ייפלו כמו תאנים בקורות. כלומר, כמו תאנה שבשלה, שלא צריך להתאמץ הרבה בשביל להוריד אותה, קצת מזיזים את העץ וזה נופל ישר לתוך הפה של מי שעומד מתחת. וככה בעצם יהיה הנפילה והחורבן של נינווה. הנה עמך נשים בקרבך,
לאויבייך פתוח נפתחו שערי ארצך, אכלה אש בריחייך. כן, יש פה ככה לעג לנינווה שעמה, שככה מנסה להגן עליהם, כמו נשים, הם מפחדים וכולם בורחים, ונפתחו שערי ארצך, נפתחו לפני האויב ככה. מי מצור שאבי לך, חזקי מבצרייך, בואי ותית ורמסי וחומר, החזיקי מלבן. אז ככה אומר הנביא לנינווה, כדאי שתתכונני חזק למלחמה, לפורענות שתבוא. תשבי מי מצור. מה זה מי מצור לשוב? הכוונה היא, לפני אחד מההכנות למלחמה היה כמובן לדאוג לאספקת מים לעיר, שמא היא תבוא במצור ולא יהיה לה אספקת מים. כך עשה חזקיהו, שהוא איתה את מי הגיחון פנימה אל תוך העיר. עוד דבר שהם עושים זה לחזק את החומות. אז בואי בתית, רמסי בחומר, חזיקי מלבן, זה בעצם הצורות ששמים שם את הלבנים בשביל לחזק את החומה. אבל אומר הנביא כמובן, גם אם תעשי את כל זה, שם תאכלך אש, תחריתך חרב, תאכלך כילק, יתכבד כילק, יתכבדי כהרבה. כן? הפסוק הזה קצת מתחלק לשתיים. קודם כל אומר הנביא, זה לא יעזור לך, כי האויב יבוא ויחריב אותך. יחריב אותך כמו ילק. ילק זה בעצם הרבה קטן. ואומר פה הנביא, אני חושב, כך נראה פה. יש פרשנים אומרים ככה, יש פרשנים שאומרים ככה. החלק השני של הפסוק, יתכבד כילק, יתכבדי כהרבה, זה בעצם נמשך לפסוק הבא. כלומר, הנביא פה לועג לנינווה, ואומר יתכבד זה מלשון כובד, מלשון ריבוי. כלומר, גם אם הוא אומר תתכבדי, תרבי את חילך כמו ילק, כמו הרבה. כן? יתכבד כילק, יתכבדי כהרבה, הרבית רוכלייך מכוכבי השמיים. ילק פשט ויוף. כן? את הולכת ואת מרבה גם את חילך וגם את רוכלייך, כולם סוחרים בכל הארצות. עשית לך הרבה ככה אוכלוסין שכולם ככה סוחרים וחיילים, אבל לעת מבחן הרבה, כן, שזה המשל בעצם לכל הריבוי הזה של החיל ושל המסחר, כולם בורחים. מנזרייך כהרבה ותפסרייך כגוב גובי, החונים בגדרות ביום קרה, שמש זרחה ונודד ולא נודע מקומו הים. הרבה, כשיש קרה בשדה, אז הוא לא ככה מגיע לאכול את החיטה, הוא לא מגיע לאכול את התבואה. למה? כי הוא יקפא למוות. אז הוא מחכה על הגדרות. וכשזורח השמש, כן, אז הוא הולך. אז הוא אומר, מנזרייך, מה זה מנזרייך? מנזרייך זה תיבה יחידאית, וזה כנראה איזשהו סוג של מבנה, לא ברור בדיוק מה. נאמרו פה כמה פירושים בזה. רגע, אני אפתח פה את ה... אז הוא אומר שמנזר הוא תואר של בעלי משרות מכובדות באשור, שטבעם אינו ברור. מנזרייך כהרבה. תפסרייך זה בעצם סופרים, כן? מנזרייך כהרבה ותפסרייך כגוב גובי, אבל בסוף אי אפשר לסמוך עליהם, כן? כי ככה ברגע שהשמש תזרח הם יברחו, ונודד ולא נודע מקומו הים. נמו רואיך מלך אשור, ישכנו אדיריך. נפשו עמך על הערים ואין מקבץ. מתואר פה הנפילה של אשור, שכל הרועים, כל המנהיגים שלה, כאילו הלכו לישון. ישכנו אדיריך, הם שוכנים במיטה, הם כאילו ישנים, ואין מי שיציל אותם מפני הפורענות. ועמך, כן? אולי הכוונה היא לעם המלחמה. נפושו, מה זה נפושו? זה כמו נפוצו, כן? ברחו על הערים ואין מקבץ. אין כהה לשברך, נחלה מכתך, כל שומעי שמך תקו חף עליך, כי על מי לא עברה רעתך תמיד. כלומר, אין רפואה למכתך מרוב שהיא חמורה, הפורענות תבוא ותחריב אותך לגמרי, וכל מי שישמע על זה מאוד ישמח, תקו כף עלייך, ימחאו כפיים, יגידו הידד. וזאת למה? כי על מי לא עברה רעתך תמיד. כל הזמן, בכל ימי שלטונה של אשור, כולם סבלו מעולה, ולכן יבוא עלייך הפורענות. וזה בעצם הנבואה של נחום, ואני חושב שיש פה שתי נקודות שבעצם חשובות. קודם כל יש פה בעצם נבואה לגויים, שכמותה ראינו בהרבה נביאים,
אבל יש פה קצת ייחודיות, קודם כל כי באמת מוזכר פה כמה וכמה פעמים, זה ממוען גם, מצד אחד זה ממוען לנינווה, מצד שני זה ממוען גם לאנשי ממלכת יהודה, זה בא לעודד אותם, לחזק אותם, שלא יראו מפני השלטון האשורי, כי במהרה יבוא החורבן שלה. ודבר שני, שהנימוק שהולך פה שוב ושוב, יש פה כמובן נימוק אחד שהם ככה קמים על השם, ונזכר פה לכאורה ברמז, כן? זה שסנחריב קם על השם. אבל מוזכר פה שוב ושוב הנקודה הזאת, שהעונש שלה מגיע בגלל שהיא השתעבדה בצורה אכזרית כל כך בכל האומות, ולכן מגיע עליה הפורענות. עד כאן להיום.